נוחתים? פה. אני צריך אבל לזכור לעשות לבניות. כן. וואו, כמה אנשים נוחתים פה, מה זה? אומייגאד. ואני גם בלאגים עוד פעם. אימא'לה, אני קופץ על מישהו. רגוע? לא, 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 לא. אחד נוק? לא, אחי, אחד נוק. איזה באסה. נוק נוק, וואי, אני 1 HP. מלא. אני 4 HP. בורח. טוב, טוב, איי. אני אומר בוא רוצה במדבר? רוצה פה? כן, אפשר, מה נעשה? מקווה שלא יהרגו אותנו פעם. באים איתנו בכלל? או באים איתנו? יש עליך אנשים? מה זה? וואי. אימא'לה, אבל תבין. זה! אימא'לה! סליחה שבניתי? לא, אני סידרתי את האינבנטורי. אוי, בטעות בניתי. פחות מיניז. לא, איזה גרוע הוא, אחי. אני מקווה שאתה יודע איך להתמודד עם זה, או שאני אתמודד עם זה כבר. בוא זוכר? נעשה ללכות במקום שאין בו כזה הרבה אנשים. בוא סבבה. אפילו... פה. בוא, אם אתה רוצה מיני יש לי, נעביר לך. שנייה, אני... יש לי מיניז. אסרוק. בוא קח. אני בא, אני בא. וואו, אתה פול שיט כבר, יפה. כן, עסקתי את ביג. יפה. יואו. יואו, אחי. לאן? בוא, יש פה לאנצ'פד. כן, תראה לכיוון הזה, כי יש פה אנשים. פה כזה. נראה שם יש לוט או אנשים. צ'סט. יש פה שוטגן אם אתה צריך. אני צריך מדקיט. על ה-10 HP האלה. יש. יש אוקיי, לך? עדיף לא לבזבז על קצת HP. כן, אבל אם פתאום יפרצו אותנו. אבל יש פה יריות בכיוון הזה. אני בא. הנה, הנה, זה מישהו שפה. מישהו מטפס בדבר הזה. כן, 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 בוא, בוא. איפה הוא? הנה הוא שם בגג. סתכל, סתכל. תראה עליו, אני לא רואה אותו. שם? על אני הגג. קופץ עליו. אני בא איתך. אומייגאד, אומייגאד, אחי. מה הולך פה? איפה הם? פה, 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 פה. איפה איש? פה יש פה מישהו, תזהר. בוא אליי. רגע, נדריפ את הבניות. איזה מציק זה. הנה, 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 הנה. בורח? בורח, בורח. אני רודף אחריו. יופי. איזה... בא לי לבד. תזהר, תזהר. תזהר, מאחורה, מאחורה. הוא רודף אחרינו חבר שלו. אוי, שנו. אוי, שם. רד, אני מת. אני מת גם. מה זה את הקישור? סבבה. יאללה, עכשיו אנחנו
זה לא רן כזה, אפשר כאילו מקום כזה. כאילו זה לא משהו מטורף. לא, אני גם סיימתי בית ספר, אני פשוט לא יודע מה... לא יודע מה הייתי לעשות על זה, אני רק מתחיל בזה, אבל... מה אני רואה, אחי? לא, אני נראה עם בוטים דווקא. כן. בוא לאלה שבחוץ. הופה, לקחת בשבניות, בוא נוריד אותן. עליי, אוקיי, הם טובים, טובים. פאק, אוי. רגע, אני אסור לי לערוך אפילו? אני לא יודע אם מותר לי לערוך. לא, מותר. פגוע? נראה לי. לא, אתה לא. מת? אני מת, אני מת. אני 6 HP ואסור לי לבנות. מותר לך לחיות, אחי. הכל פה בסדר. עליי, הוא פה עליי. מי? עוד אחד? כן, ואני 6 HP, הוא רודף אחריי. אני בא. איפה הוא, אחי? אין לי מושג, אני ברחתי. יש לך מדקיט? יש שם נתקיד, בואו איתי. אם הוא יבוא עליך, אני אבוא עליו, אל תדאג. וואי, אני נוק, אבל בסדר. ואז אני ארים אותך, מה הבעיה? הופה, הופה, הופה. יש לך מיניז? לא, אין לי כלום. יש לי רק גרנייד. אבל יש פה צ'סט, בוא נראה מה יוצא בה. הנה, מיניז. לא, לא. עשה הכיוון ההפוך. כן, כן, כן. עשה אל תדאג. כזה לפה. בוא נראה מה יש פה. כן, כן. עשיתי באונטי. הנה, הנה, שם. וואו, איזה ריסוס הם אכלו. נכון, אני לא יכול לבנות. אוי, הכל לפני פגוע, ה- פגוע, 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 פגוע. נוק, נוק. נייס. בסדר. תשמע, הוא ממש אחד מת. הגרועים. בוא'נה, זה אחד הגרועים שראיתי. עכשיו אני זה שצריך את המיניז. בוא, לא באונטי. גם מה זה... צא. וואי, איזה בוט, אני לא יכול. יש פה עוד אחד. אצלי. אומייגאד, הוא טוב! אימא'לה, אחי. יפה. לא, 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 לא. איפה הוא? הנה. שמה, שמה. אני מת. יואו, אין לי אחי. קורא. כן, אתה מכיר את ה... מה? הוא עלה למעלה? מה אני שומע? אמרתי לך. הרג אותו. כן, אני לא יודע איפה הוא, אבל בדיוק. הנה. מת. מת או נוק? אולי חבר שלו יבוא. לא, לא, הוא מת, הוא מת. שיש פה מישהו. מישהו הראה לנו משם. איפה הוא? כן, מישהו ניסה לירות עליי. הוא בטח ירה בדרך המעבר הזה, הנה, ידעתי. כי הוא לא יכול לראות דרך מעבר אחר. מה יכולתי אותו לנוק כזה מהר? כנראה הוא היה וואן או משהו. הופה, מה זה? היי, חבר שלו פה? הנה. חבר שלו טוב, חבר שלו טוב. או שלא? לא משנה. יש לך פה מיניז אם אתה רוצה. בסדר. בסדר, אני אקח את זה במקום מדקיט. There is someone here? מה? למה קיבלתי רק גולד? למרות שזה הרבה. כי זה באונטי. אולי כי זה באונטי. בוא, יש פה מישהו. חבר שלו פה בפנים. עוד אחד מצד ימין. בוא'נה, היה לו לוט טוב דווקא, יש לו כחולים. אין לי חיים גם, אין לי חיים גם. הוא שם פה הילים! הוא שם לי הילים מול הפנים! יואו, או. אחי. פחדתי לרגע. הוא היה 16 HP. מה אני אעשה, אחי? אתה יודע איזה מפחיד זה? אני אסתכל כמה HP אני. בסדר. לא בא לך להפסיד. יש לך פה. לזון בא. אז בוא, לך כבר פה. רגע, קח את הלוט. יש שם איזה לוט לוט? אפיק ראיתי נראה לי.
למה תמיד אני? שום טעם, אני כל הזמן מביא אותו. יש לך צ'סט, אולי יש שם מדקיט. בוא. אוקיי. קח את ה-AR. איזה? זה? האמת, שים את הזה. שים את ה... תהיה זה. צריך שים את החבשות, לא? כן, כן, שים את המבש, אני אגיע לזון נראה לי. שאני לא אבזיז סתם סתם. איזה... אני לא יכול לבנות, נו סאם. חבר שלו 1, חבר שלו 16 HP, 16 HP. 16 HP, בוא! רגע, אני בא. בוא, צריך למצוא תיבות, כאילו מוחבאות, שמתוך האדמה. זה תיבות, זה לא אנשים מה שיש בה? כן, בדיוק, באונטי עכשיו זה לא זה, באונטי יכול להיות כמה דברים מסתבר. בטח ראה את כל הלוט, בא לקחת. וואי, אני פול מאץ גם, סאם. וואי, זה נראה שפה היה קרב. אבל לא אני, די. נכון, צריך לא לעבור את הכביש, שיקחו אותו. זה אני כן. מה זה היה? או, מרימים. או, זה אשכרה עבד, אחי. מי אתם שתרימו? לא הבנתי. אני בא לזון. ושש. הוא ברח. לא, הוא פה. הוא פה, אוקיי, בדיוק. הנה הוא. פגוע 9 לבן. מה הטוב שלך, אחי? איפה הוא? הוא מת. וואי, היה לו לוט טוב, מה זה? שם שפיים. או, יש שם מולריות, בוא. יש שם רסס שם. בוא. מה, אני שנייה יכול... אני מת. לא, אני לא יודע איפה הם יורים עליי. הנה, שמה. הנה הם. הנה, שמה. הנה הם. נוק. בוא נעשה לו פיקקס, אחי, זה מטורף. עזוב. פיקקס, קצת פחד. תזדי פיקקס. אני בא אליו עם פיקקס. 1. תמות! לא ידעתי שזה אנד גיים. GG, אחי.